אדם שי, מומחה למאבק בחרם התרבותי, שלום. איך נראית החזית ההופעות שלנו מחו"ל ל-2016? אין מחסור בהופעות מחו"ל אה, לעונת ההופעות הנוכחית. אפשר אפילו לומר שיש נציגות אה, יפה כמעט לכל סגנון. אה, להקות עכשוויות, כולל חלק מהאמנים הפופולריים ביותר שמסתובבים כרגע בעולם, אה, כמו סיה ודיאנטוורד, הם כבר הופיעו בארץ, הרכבים קצת יותר קטנים כמו הבריאן ג'ונסטון מסקר והאיגלס אוף דף מטל חוזרים לישראל אחרי ששרדו את הטבח במועדון הבטקלן בפריז, הרכבים קצת יותר ישנים, כאלה שהיו פופולריים בעיקר בשנות התשעים כדוגמת גארבג, ה-chemical brothers uh, וריקי מרטין, uh, הרכבי uh, שנות השמונים ש... סגנון שעדיין נהנה מפופולריות בישראל, כמו אלפא ומוריסי, הרכבים יותר ותיקים כמו The Searchers ו-Air Supply, אפילו שמות איקונים כמו סנטנה וקווין. בנוסף וכקטגוריה מעניינת בפני עצמה, עולם הרוק הכבד הישראלי ממשיך ליהנות מזרימה קבועה ופעילה של הופעות. מבין כל ההופעות שציינת, האם יש לאחת מהן משמעות מיוחדת בהקשר של הניסיון להטיל חרם תרבותי על ישראל? הייתי אומר שלהופעות של דיאנטוורד ושל סנטנה יש איזשהו ערך מוסף בהקשר הזה, כל אחת מסיבה שונה. ההרכב הדרום-אפריקאי דיאנטוורד הוא כרגע אחד השמות החמים בתעשייה העולמית. זה הרכב רייב ראפ שמשלב בין שפות דרום-אפריקאיות מערבב בין uh, תרבות uh, מעמד הפועלים הלבן, האפריקאנרים, עם עולם הגטו השחור uh, של קייפטאון. והתוצאה היא שפה מוזיקלית מאוד טעונה ובוטה, uh, שמערבבת ומשחקת עם הבדלי השחור ולבן. Uh, זה יוצר איזשהו מניפסט פוסט קולוניאלי, פוסט אפרטהייד, שממש זורם מלח גס. על הפצעים של המדינה הזו. עכשיו, למה זה משמעותי? כי הרכב הדרום אפריקאי על אחת כמה וכמה, אחד שעוסק בנושאי חברה וגזע, הוא מועמד אוטומטי למתקפה של פעילי חרם. דרום אפריקאי לא המוח מאחורי תנועת החרם, אבל היא מעבר רכיב קריטי בפעילות שלו. התנועה מאשימה את ישראל באפרטהייד וקולוניאליזם. אם אתה רוצה לטעון, לטעון אפרטהייד, אתה חייב תמיכה דרום אפריקאית. זה, זה מה שיוצר את הלגיטימציה מאחורי המונח הטעון הזה. עכשיו, ביטול או סירוב של להקה דרום אפריקאית להופיע בישראל, מהווה דה פקטו תמיכה בטענה, לפיה ישראל היא מדינת אפרטהייד. וגם אם לא, זה יוצג ככה על ידי תנועת החרם. עכשיו, לפני ההופעה של דיאנטוור בישראל, התנהל קמפיין מאוד אגרסיבי, מאוד אינטנסיבי אונליין, בעיקר בפייסבוק ובפניות ישירות ללהקה. הלהקה בעיקר התעלמה מהפניות האלה, וכשעלתה על הבמה בתל אביב, היא אמרה לפעילי אחרים בדיוק מה הם חושבים עליה. לגבי סנטנה, החשיבות פה היא שסנטנה כבר ביטל הופעה בישראל. חשוב לזכור ש... תהא הסיבה אשר תהיה, לכל ביטול יש השלכות פוליטיות, לכל ביטול יש את היכולת ליצור מומנטום שתומך בחרם, ובכל מקרה תנועת החרם תיקח קרדיט בעבור הביטול. בגלל זה, אם אייקון מוזיקלי כמו קרלו סנטנה מרשה לעצמו להתעלם מקריאות לחרם, ההתעלמות שלו כן חוזרת ומראה שיש לגיטימיות להופיע בישראל. ושאין פה בהכרח בעיה. אני מאמין שזה אומר שרובו המכריע של פעילות החרם התרבותי נמצאת כבר מאחורינו.